חבר'ה, קדימה. אני אחרי איתן. אל תהיו לי... הלו, תיסעו, אוחנה, סע. שלי גם? אני מפחד מהקטע. כן. כן? באמת? רגע, אני גם יורד כיסא, אני לא זוכר, אני כאילו... רגע, לא ראשונה ביד. לא, הפסקת אנשים. אני פעם ראשונה ביד. תגיד לי, ואם אין... היא צריכה להבהב שהיא מצלמת? היא לא מהבהבת. רגע, כמה להוריד כיסא? אחת, הופ, עצור. SD, אירו. יש לך כרטיס SD, כנראה שיצא או שמשהו קרה לו. אני איתכם. יכול להיות שבכלל... אולי אין. לא יכול ש... יאללה, סע, אני אצלם אותך, סע. צילמת איתה? לא, הכרטיס שלי כנראה הוא מלא. רגע, תן להם לרדת, אנחנו... סו! תהיו אחריי. הנה, זה כבר מצלם. יאללה, סע, עמי, אם אתה מת, אנחנו נראה את הגופה שלך, אל תדאג. לא, אני מצלם אותו. אבל תרדו לפעמים, מה זה קשור שאתה מצלם אותו? לא לעצור אותה, איתן, הוא צודק, איתן, קח אוויר. איתן, קח אוויר, הם יעצרו אותנו. הלאה, איתן, אני אומר לך, קח אוויר, הם יעצרו אותנו. נו בטח, עוצרים אותך. לא, פה לא. טוב, זוז, איתן, זוז. יאללה. יופי, יפה איתן.